שלום לכולם, פדיקסול כאן, ויש לי הודעה קצת מבאסת לכל מי שאוהב את התוכן החדש. החלטתי שאני רוצה לחזור לפורטנייט. עכשיו, כדי שלא תתבאסו, הכנתי לכם פה לקט של כל הסרטוני פורטנייט הכי טובים שלי וכל הרגעים הכי מצחיקים, כדי שתתחברו לעולם הזה עוד פעם. עכשיו, אני מאוד יודע שהרבה מכם התבאסו, אבל יהיה בסדר. אגב, תישארו לסוף הסרטון, כי בסוף הסרטון יש לי גם איזו הודעה חשובה, ותהנו מהסרטון הזה, חברים. מצטער אם אני מבאס אתכם. כנראה שזאת הפעם האחרונה שתראו אותי במצלמה. אוהב אתכם. 1000 wood, 600 stone, 600 metal. מי יכול עליו? כן, תראה לי שיש לי לאגים, אחי, למה לא? נו, הלאגים האלה, נו! בסל הלאגים. של מחשב. אתם מבינים? זה כבר פעם 20 שזה קורה לי. אין לי משהו אחר לעשות. פאק, יש פה עמוד. מה אתה עושה? למה בני... למה שמת דלת? כי באתי לצאת, באתי לצאת והיה שם עמוד. באתי לצאת והיה שם עמוד, לא הצלחתי לצאת. אתה רוצה בלוק? בניתי את הדלת איפה שיש עמוד, איך שפתחתי את הדלת, אני מנסה לצאת, אני קודם נתקע בעמוד. אז איך שהרסית עמוד, הוא בא והורג אותנו. אתה חוסם את הדלת! אתה רואה שאני מלטף את עצמי. הרוח נושבת קרירה. רע, רע. אמא שלי שומע אותך לבין, אמרת. מה? איזה סאונד גליץ' מסריח. באתי ללכת מצד אחד כדי להגיע לצ'סט, וזה היה נשמע כאילו הצ'סט ממש מעליי. הלכתי לצד השני כדי כאילו להרוס את הרצפה של ה... כאילו בצד השני, איפה שאין סאונד. דווקא איפה שאין סאונד זה שמעת. סיבכת אותי, אין לי מושג מה אמרת בכלל. חכה, מההתחלה. באתי לעלות לצ'סט. נו. בקיצר, אז הבנתי שהצ'סט ממש אחד מעליי. אוקיי? הבנתי שהצ'סט ממש אחד מעליי. פתאום אני בא... אז אני הולך ממקום אחר. כוסי משפעה. אה! שניים. רגע, רילוב. אלכס צועק רגע לרילוב. שיחכו שנייה, מה? אני עסוק. טוב, תקשיבו. המטרה שלי זה בתור שליח פיצה, ובתור טומטו מן, זה להגיע מקום ראשון, ולהביא את הפיצה לאנשים שזה מגיע להם. אז אסור לי להפסיד. למה? זה היה ברור, זה היה ברור שהחדר שהוא ייכנס אליו יוציא את הפאקינג משין גן וייכנס אליי וסיר כוח ואני כמו בן כלב יושב שם עם שילד. פאק, אני שואל את המשחק הזה, אני לא מקבל עצבים, אני לא חוזר. סליחה חברים, לפעמים אני מקבל מנטל ברייקדאון, אל תיקחו את זה ברצינות, הכל טוב, אני שחקן מאוד טוב. למי אני עובד? מי זה? הנטינג אג? וסאפ ג'ון וויק? וסאפ טדי? או פאק, בטח יש לו איזה סנייפר. זה רק אני נגד מיסטר אנוס. סברי, קח את מיסטר אנוס. קח את מיסטר אנוס. בוי! איפה הוא? אמר.
יו! וואו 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 אחי אחי יו! מה זה? פליז מיסטר אנוס! או מיי גאד! מיסטר אנוס פליז! איפה הג'אמפי? אוי! לא רוצה לדבר על זה, אני לא רוצה לשחק בזה יותר, אוקיי? מיסטר אנוס יותר מדי אופי. אה, מה זה? מה? יש פה מין שלט כזה. מה שאני סתם. איזה שלט? הנה זה. מה זה הדבר הזה? איזה שלט? אין פה כלום. מה? זה, הנה, אתה לא רואה? למה? הר? מה? מה אתה רואה? כלום, אני רואה קיר. אתה... לא הגיוני. לא הגיוני שרק אני רואה את זה. אחי, יש פה שלט! אני אעלה מהסצנה לאט לאט, אתה תמשיך לדבר על הקיר. אוקיי, אני... יש לנו איירדרופ. יצאנו איזה סקאר לג'נדר. מה יצא לו? או! אשכרה! אשכרה, אני לא מאמין! לא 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 לא, what the fuck? אתה צוחק עליי! טוב! לא, אני, זה לא הייתי אני. זה לא אתה? טוב, אני אטפל בו עם מוטי המטול, שאיר אתה מאחור הרגע. מוטי המטול! אני מעליו. שמחתי שאין לי את השוטגן האוטומטי, זה הייתה צריכה של נדפקתי. רדי, מאור. רדי. מה אתה רוצה ממני? רדי. ציטי. לא, תחשוב שאתה בחורה בחדר לבד. הכל מתחמם והכל, ואתה אומר לה רדי. מה זה אומר? תתכונני. לא... אה, אני לא מוצא פה צ'סטים. תראה, בדרך כלל יש פה מלא צ'סטים. זה כן שווה, זה. לא יודע אם לזוג זה שווה, לא יודע אם זה לדור שווה. לזוג. מאור, נראה לי שפענחת את הקשר שלנו לא נכון. לא, מה, אנחנו זוג. מה? What the fuck, man? אל תקשיבו לו, הוא הומו. אני? ואתה אומר שאנחנו זוג? מי זה, הנטינג אג? יא! שתי הנטינג אג! זה גם אותו דמות. אז על מה מבטרים? נאפשר, איפה היינו? ריין, בוא בצחק. מה אמרת עכשיו? ריין, בוא תסתכל. אמרת רי! ואז... חבר אמור, מוכן לראפ? יאללה. אוקיי. אתה מחפש את זה, שפדיקסול בסביבה אין סיבה לדאגה, לוקח מקום ראשון כמו מלך בלי שום דאגה. 5,000 סאבים, פחות משבועיים, עוקף את כולם, לא רואה בעיניים. אולי הוא לא נינג'ה, אולי הוא לא דה בסט, אבל תמיד בסוף אנצח את כולכם. איך נהפכת לקרינג'י כזה? גם שמו שאתה מחפש את הדף. אתה כזה אומר, יאללה, מוכנים לראפ, אני שומע כזה... אבל זה היה ראפ טוב, לא? זה קרינג'. יאללה, מוכנים לראפ! אלי! טוב, אנחנו דברים שפדור נשמר היפן הכי טוב, נחוי. אנחנו צריכים לצלם פרק. אה? יש לו תקויה, פרק, האם זה שווה? דה, דווי, פרטן של בוטי פיקראז'. יס. וגוצ'י, ואן גוך. תקושל פורטנייט? דה. שסיוש חוי, דה? יו חוי. מה אתה מקלל אותי? זה לא אני. היום אנחנו נמצאים פה עם... תגיד להם מה שמך. אני אליק.
בן 19, אני נולדתי ב-11-1998. ושכחת עוד משהו, איפה אתה גר? אנחנו רוצים גם פרטים? זה כבר חסוי. ככה פרו אותה לי. אמרתי! מה זה? מה זה הריקוד הקצר הזה? לא זה להם הוא קצר, יש להם באג בריקודים. מה גם זה? וואי, איזה לוט מצאתי, וואי וואי. חכה שלא נמצא אותך, אה? אה? בעציו! בעציון! תן לו בעציון, תן לו! מה אתה עושה אבל? למה? מה הקטע שלך? אני לא מבין! מה אתה מציסים? זה משחק, מה אתה עושה? מה זה משחק? אין לי כלום! מה אתה דפוק? מה עובר עליך בן אדם? אז אני מתאבד... מה הולך פה? מה יש לכם? אתה תקבל קיליה... לא! שי, לא, זה כבר מוגזם! לך... תראה, אתה רציני? אתה מפגר? למה אני אראה שאתה רוק? תהיה לי כלום, מה אני... למה שאני לא אראה אותך? את בא! אתה לא תרווח עליי קיליה, אני אתאבד, סבבה? אוי, זה מגיע לה, אתה מדבר שזה דוחה. מה דוחה, אחי? מה לא דוחה בזה? תגיד לי, טמבל, מה לא דוחה בזה? בוא נה, הבעל ואישה, איפה אתם? אני אצלו את הבעל לטרק, קיבלתי... תביא לי נשק, בוא נלחם פר. לך, אחי, זה ילד מגעיל, לא יודע שאתה מגעיל, אחי. בסדר, אתה סיימן. אני רציני, אני לא אפילו הוא זה. בסדר. אה, סימון. אני בחקי. לא, לא, זה היה בירוק. ג'פנז. איזה טומטם! איזה טומטם! לא, נתקע לי הזה, ועכשיו יש לי מלא F5, אני לא מבין, אני מחפש. ואחת אחת אפס, איפה אתה? אמרת על הר, ואתה לא שם. אה! מי זה? פדיקסטון! נורד, עזוב אותי כבר! וואי, מה, כולכם עליי, לא מבין את הקטע שלכם, מה אתם... תפסיקו כבר, עזבו אותי, די, מה אתם רוצים ממני? זה פשוט יורה. עזוב, אין לי כלום, אתה מבין שאני כלום. ביי ריין. או, אני בחיים. אני לא יודע איך אתה חי, תראה כמה הצפיס לו, תראה כמה הצפיו. אימא לאחי, עוד שנייה. פניתי בך, רגע. לא עשינו ממש מפגשים. מה, פניתי בחיי, זה לא יקרה לי. לא, פגעת בי בכלל. איזה מציג זה, אלוהים ישמור. עזובתי, מה עובר עליך? למה אתה בא? איפה הוא, סיוע, איפה הוא? היית כזה גבר. לא, לא חיתנת, לא! קולים. הלו, ראה. הלו. מה זה המאגנוס הזה? ולמה זה 2000 V-Buck? מאגנוס. אבס מאגנוס. או, מי עזר לי? מי המלך? לא, מי הרס לי? מי הזבל? איפה זה? אוי! איזה כיף היה לשמוע את האי הזה, סימון. גבי, בינתיים מה אתה עם הדיבור המלוכלך פה? אח שלי היקר, אתה... אתה ישר בוכה כמו ילדה בת 3. צריך ללחוץ, גבר. תסביר לי, מה הולך כאן? לא, הם חצי שעה אוהבים אחד את השני, חצי שעה שונאים אחד את השני. איך הם משחקים דוס אז? תנחת. איך הם משחקים דוס? תנחת. אליק, תקשיב למוזיקה, הכל טוב, תקן איזי. פעם אחי היית בא אליי, אמרתי, ויושב לי על הפעם. זה אוטיסט, תן לי כוח. למה אמא? למה? הנה אתה סימון סוסיסקה. כי רק פעם בחור. איפה הכל שלך גבי? טוב, בוא נדבר רגע על הצ'אמפ ג'וניור. תראה את התמונה שלו בפיצ'ורט אייטם שחי. אז ראה, שאתה נכנס ילד עצוב אחי, גימן מכות בבית ספר, אני יודע מה קרה, נזכר. חכה, תראה איך הוא צוחק, שנייה סימון, אני אראה לך משהו. זה מפחיד, על זה אנחנו מדברים. בדיוק אם אתה מכניס את זה לסרטון בתור תמונה. וואי, חייב אחי, אני שם את זה בתמנה. אני אומר לך. או! גם הם. קיפלתי אחי! יאללה לך הביתה ריין, תעשה לי אינווייט. אם לא תתקשר אליי, אתה לא עונה.
מה העניינים? How you doing? בסדר, אתם. איזה awkward conversation. אנחנו עושים סרטון באנגלית, את רוצה להצטרף? טוב, אז תגידי איזה, תעשי את האינטרו שלי באנגלית, בבקשה. I am Lil Pedixol, and I am here. תקשיבי, זה נשמע כאילו חטפנו אותך, ואנחנו מכריחים אותך לשחק איתנו. אני מבקש קצת יותר רגש. I am Pedixol, and I am Dudu. ואני עושה פרק של... Is it worth? Mommy's visa. My mom visa is with cash, so I... We speak, but not must speak. I don't speak Hebrew, you know, too Hebrew much, yes, English, da. ראיין, בוא לכם מקדונלדס. הסרטון הזה בחסות מקדונלדס. שלא עשו לנו ספונסור, אנחנו מנסים להשיג ספונסורים, אז מקדונלדס, אם אתם שומעים את זה, פליז. פליז, אין לי כסף. תראה, יש לו מלח בצד אחד ופלפל בצד שני. אתה ראית את זה בכלל או שלא שמת לב? כן, יש לו גם צ'יפסים וכל מיני קטשופ על הקופסה שלו. וקטשופ וחרדל, אחי. אה, וראית את החמוצים? לא ראית את החמוצים. פיקלס, אחי. אתה פיקלס. אתה פיקלס. אבל רגע לי רעב, רעב, חכה לי, רעב, חכה לי. יש לך materials אולי לזרוק לי קצת? לא, אולי יש לי כולה 2,000. זרוק לי קצת, אני בסך הכל עם הכל יש לי 300. אה, יש לך 300 עם הכל? זרקתי לך 1,000 מטל. איזה 1,000 מטל? זרקת לי 100. זה 100 מטל, זה 1,000 בשבילי. לים לנורם. פיניש. לוט, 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 לוט. די כבר! אני לא אוהב אותך! אני לא אוהב אותך יותר! שמעת? הולכים להחזיר את הדאבל פאמפ, גבי. אתה מוח. אבל למה פמילי פרנדלי אומרים לך? מה, חוזרים לזה? חוזרים לפורט? נראה איך אני חוזר למשחק המטומטם הזה. אם יחזירו את הדאבל פאמפ ויעיפו את ה-P90 ואת הזה, לא יודע שאני חוזר. לא תקשר, אבל תקשר אליהם, תקשר, תקשר אליהם אבל. טוב, טוב, נו באמת, למי אני אתקשר הפעם? מי יכול להתאים לאפיק? אה, מאור, הוא מדוכדך כזה. הלו, הגעתי לאפיק גיימס? אתה מבין, איפה לא רוצים לדבר איתי? שלום! שלום! הגעת לאפיק גיימס, מה צריך? התקשרתי מקודם, למה אחד מהעובדים שלכם ניתק לי? יש לי בעיה באיברמין. קצת... כן. אז אני מבקש שדברו איתו, כי זה היה לא נעים. תראו, דיברתי איתכם עם גבי ג'י. תגיד לו מה עונה לו! אז מה יש לנו עוד קהל הזה? מה זה קשור? מה זה קשור? אני בוכה פה, זה כואב לשמוע את זה. טוב, תראו, דיברתי עם השחקן מפתח שלכם, גאב ג'ייק, והגעתי איתו לעסקה. אולי תשתוק ותיתן לי לדבר. הגעתי איתו. איך לא טוב, מה אתה עושה? תגיד לי, מה קורה לך? לא! אתה מה אתה עושה? אנחנו אפי גיימס, אנחנו פמילי פרנדלי. זה, הוא אמר שאם תחזירו את הדאבל פאמפ ששמעתי שאתם רוצים להחזיר ותעיפו את ה-P90 ואת כל הנשקים המרססים, הוא יחזור למשחק. והוא נדר אפילו. הוא נדר? הוא נדר. הוא גם נגר, אבל זה נדבר אחר כך. הוא מקבל שום דאבל פאמפ, הוא רוצה לנסות לך בצד הפנים, אחד אפס מתקן, תפוש במשחק הזה, תעיף לי כל המעריצים שלך, כמו שאתם יכולים לראות, אפיק גיימס ממש אכפת להם מהמעריצים, בעיקר מהיוטיוברים שלהם. אפיק גיימס. טוב, אני מנסה לשחק במשחק שלכם, אולי תיתנו לי לשחק. שלום. אה, רוסיה הפעם, הל... כן, שלום. זה בקשר לטיפול שמנים שהזמנת עם אוגה? או, כן, זה לא, זה נראה לי אח שלי. את יכולה אולי נדבר על זה אחר כך אחרי הסרטון, בלאט? שלום, לא, רשום לי ריין. זה אח שלי, אני לא ביק... למה שאני... עם תוספת של נגיעות בחוי. זה happy ending, אבל לא, לא ביקשתי את זה. זה, אני ביקשתי... אתה משקר לי, כי רשום לי פה בהזמנה, פגיקסול. זה אח שלי, הוא... לא, אתה מתאם שרטון שאתה פתאום לא יכול להגיד לי מה אולגה רוצה. אני אומרת לך, אני רוצה להגיד לך מה happy ending. אולי נדבר על זה עוד חצי שעה? למה יש לך מבטא רוסי כשרשום בכלל שאתה סבלניק? למה זה? די כבר. ביי. מי מתקשר הפעם? שלום. שלום. מי אני מדבר את הפעם? מה נשמע? מה ענייני? בסדר, איך אתה? מעולה. מה אתה עושה? אני מצלם סרטון. רציתי לשאול קרה משהו. חס וחלילה. כן.
כן. אני אסיים צלם ואני אדבר איתך. ביי. מי זה היה? גבי? זה לא יודע. מי זה היה? זה גבי. מה? זה גם? זה גם ג'יי. וואי, אתה עושה כל זה כל כך טוב. ביי, בבקשה לא. הורדתי לו 8 HP! למה? אתה תראה את אפס! למה? הורדתי לו 8 HP! באתי לך לא! אוי. ראית איזה מחלון? ראי, סטורי, סטורי, סטורי. אני ורן אתחיל לקחת איזה רציני. אנחנו נהיה טובים. אחי, סתם. ואף אחד יותר לא יצא לדבר איתנו, הבנתם אותי? דאב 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 אחי, תעשה דאב. תחשוב, ראי. אני ורן אשמור כסף משחק כמו הפייק. אני קופץ את טילטד. יו, נראה לי שיש פה אנשים. יש לי איפה כחול, יש לי גם חורר, ויש לי גם טראפ, ויש לי הרבה דברים. ראי, יש לי מדקיט, יש לי מדקיט. אגב, אתה מוח, אני מדבר יותר מדי, לא? כן, אתה פחות מדבר, אחי. יש פה אנשים בחוץ. אפק, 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 לשלטון. כולם נרשום בצ'אט, תרגיש טוב אפק. אחי, נראה לי נתחבר שוב ל... בשביל סרטונים, אחי. נראה לי שאימדת בי תוכן טוב. מי שעושה סאב, אני מראה לו את הציצי! יש פה פי 90 ואתה לא אומר מילה המטומטם. יש לי אחד לג'נדר. אוי! תראה, תראה, גבזי, שאני רץ, תראה, התחת של הלמה נפתח, אחי. מי שיינתה באינסטגרם תמונה, ראיתי רשום פשוט בלבן, אופטימיזם. אופטימיזם. אחי, אני אוהב את הלבנות האלה שמעלות, אחי, משפטים. Don't let people do it for you, do it yourself. פוסט, אחי. The sun is not always sun. כן. The sun is not always yellow. You need to make it green. אני באמת אחי. ראיין. מה? אופטימיזם. מילה אחת זה הכי מצחיק לי. Power. Fortnite. מה זה עכשיו? אה, מודר פוקר, מודר! לא, לא, זה משהו, זה משהו, טוב, טוב. יא מודר, טוב, אני רואה שהגעתם לסוף הסרטון. ויש לי רק דבר אחד להגיד לכם. 1 באפריל, בייבי. נתראה מחר.